המשבר בין אוקראינה לרוסיה מחמיר עוד יותר את מצבם של יהודי אוקראינה. חלקם מזדהים עם מדינתם, אבל רבים מהם מזדהים עם רוסיה, של פוטין. כך או כך חלה שם בעת האחרונה עלייה בגילויי אנטישמיות. אלכס סלסקי הוא מנכ"ל הפורום העולמי של יהודים דוברי רוסית. איך נוצר הפיצול הזה באוקראינה בין היהודים תומכי פוטין ובין היהודים תומכי הממשלה האוקראינית? ראשית, אני לא חושב שיש באמת פיצול כל כך גדול. אני חושב שיהודים בעיקר דואגים להישרדותם, והם מבינים היטב שהרי הרבה מאוד שנים כל חיפוש זהות במזרח אירופה בכלל ובאוקראינה, בוודאי בפרט, תמיד היהודים נפגעו. תמיד נגמר בגופות של יהודים. כן, אנחנו זוכרים את זה מ-1882, וכלה כמובן... משפט בבלקין. כן, אבל בכל זאת הרי ידוע שיש פיצול בין, לדוגמה, בין אנשי חב"ד שהם בעיקר ידועים כתומכי פוטין, כי פוטין יש לו קשר איתם וסייע להם, גם ברוסיה, גם באוקראינה, לעומת יהודי אוקראינה שהם לא חב"דניקים. יפה, בהחלט יש, תראה, יהודים זה לא איש אחד והקהילה היא מורכבת, וגם באוקראינה יש אנשים שהם בעלי ממון ומשפיעים ומושפעים מאוד, וכמובן שחב"ד, וזו אמירה נכונה, זה ארגון שמשתלט בעצם בפעילות שלו על כל ברית המועצות לשעבר ממוסקבה, והם מאוד תלויים בפוטין, ויש להם שיתוף פעולה מקסים, ובאמת חייבים לציין את זה. והיום באמת, אני חושב שברוך שחיינו, כן, שפתאום אנחנו רואים שפוטין משתמש בעצם ביכולת שלו להגן על היהודים מאת אנטישמים, כי זכות בעצם, כן, לבוא ולהיכנס לאוקראינה, זה בהחלט מקסים. צריך להזכיר, זה בזה שהוא טוען שהאופוזיציה באוקראינה היא בעצם אנטישמית. לא, אני לא חושב שיש זה מה היום... שהוא טוען. אני לא חושב שיש היום באוקראינה באמת שלטון אנטישמי, אבל בוודאי שיש כוחות באופוזיציה שמשתמשים בקלף הזה, כי הם מבינים שבתוך העם האוקראיני יש רוחות אנטישמיים תמיד, וזה חלק מהעם, בעיקר כמובן במערב, זה היסטורית, כן, לבוב האזור הזה. אנחנו, אגב, ביום ראשון ממש מוציאים משלחת של חברה ישראלית עוצמה, שהם יוצאי מערכת הביטחון, שממש הולכים להכשיר את הקהילה ואת הראשים ואת הצוות של בית הכנסת הגדול בקייב. זה לא רק הגנה עצמית, זה גם, אתה יודע, התמודדות מול האנטישמיות, זה גם לדעת להבין מתי יש סכנה, להימנע ממנה, לחוש את המצב. לצערנו, היום זה יותר רלוונטי מקודם. בית הכנסת הגדול בקייב, זה הבית הכנסת על יד רחוב שלום הלחם או ההוא של חב"ד? יש שני גדולים, אחד זה על שם ברודסקי, שאגב הוא קרוב מאוד למיידן, למה שאנחנו קוראים הכיכר העצמאות, בדיוק. אנחנו מדברים עליו, ויש עוד בית כנסת יותר מרוחק, שבית כנסת פודול, שאגב שני החבר'ה שנפגעו ונתקרו, זה המתפללים של בית כנסת הזה. אנחנו מדברים כרגע על הצוות של הראשון, אבל שוב, אנחנו כמובן אז מה, אתם מוציאים אנשים מהארץ שיחזקו ויארגנו בעצם את היהודים למקרה שיצטרכו לגונן על עצמם. שיכשירו את היהודים ממש לדעת לזהות סכנה, להתמודד איתה, להימנע ממנה, ואם צריך גם להגן על עצמם. וכמובן שיש לנו... הם לא יודעים לבד, הם צריכים את העזרה שלכם. יהודים בגולה, אני חושב שלא צריך ללמוד הרבה היסטוריה כדי לדעת שהם לא ידעו לעשות זה תמיד לבד, ברוך שהם יש לנו מדינת ישראל. אבל עצם האמירה שיוצאים מפה החבר'ה, זה גם האמירה שאתה יודע שהמשה מגיע מישראל וגם זה חשוב לנו, אבל כל סיוע שאנחנו יכולים לסייע, אנחנו ניתן. כמובן שאנחנו קוראים ליהודים במקרה המצוקה לעלות לישראל, אבל כל עוד הם שם. ופה יש עוד אמירה. אנחנו ארגון שבעצם מייצג את היהודים דוברי רוסית בכל העולם, בעיקר במערב. לא יודעים, אבל למעלה מ1.5 מיליון יהודים שהיגרו ברית המועצות לשעבר חיים היום בארצות הברית, בקנדה, בגרמניה, נכון, בברייטון ביץ' ובאוסטרליה. ואנחנו באים לא רק לשלוח סוג של סיוע, אלא גם לשלוח עוד הזדהות, כי רוב היהודים הרי דוברי רוסית הם לא יוצאי רוסיה שלהם, הם יוצאי אוקראינה שלהם. אבל הנה, הם לא באים, יש שם 200,000, 250,000 יהודים, הם לא עולים. אבל מה שאני רוצה לשאול אותך, מה שמעניין פה בשיח הוא בעצם שבעוד שבכל צד יש לו את האנטישמים שלו, הנאו-נאצים שלו, אבל כל צד גם מאשים את הצד השני באנטישמיות. אז נדמה לי, יש בזה משהו כן מעודד, שאם האנטישמיות הופכת למשהו לא לגיטימי בעימות בין פוטין לאוקראינים, אז זה אומר שהמצב לא רע. ללא כל ספק. בוודאי שאי אפשר היום לטעון שהשלטון של פוטין הוא אנטישמי. אני חושב שלהפך, הם השתתפו תקציבית בהקמת מוזיאון הסובלנות והיסטוריה היהודית ברוסיה שנפתח לפני שנה, מוזיאון מקסים,
יש באמת פעילות מדהימה, פעילות של חב"ד נתמכת על ידי השלטון, ככה שבאמת היום אי אפשר לטעון שיש אנטישמיות שלטונית, אבל ודאי להוציא את זה מהעם, שחי על זה מאות שנים, גם כשלא ראו יהודים, היו אנטישמים, ואני זוכר זו בדור שלי, מהילדות שלי, אני לא נולדתי בארץ. תאמינו לי, זה מאוד קשה. איפה נולדת? אני נולדתי במרכז רוסיה, אבל כמו רוב יהודי רוסיה, השורשים שלי בדור שלישי זה שוב אוקראינה ופולין. ככה שזה אותם שורשים, כי הרי תחום המושב לא היה במה שהיום רוסיה, זה היה אוקראינה וליטא ובלרוס ומולדובה. ככה שבאמת היהודים הם בעיקר יוצאי אוקראינה. גם לבוב הייתה פולין. לבוב הייתה פולין וגליציה, והיום אוקראינה. כך שבאמת זאת הקהילה היקרה באמת לנו, כן, ופה באמת ההיעדרות של ירון לונדון חסרה, כי הוא גם דור שני ליוצאי אוקראינה. אני מגליציה, סליחה. זה אוקראינה גם. הוא גליציאנר. אבל אגב... יש לך אגב את כל התכונות של גליציה. זה לא האליטה הווינאית, אבל אנחנו... כן, לא היה לי המזל. אבל מה שעוד מעניין לשים פה לב, הוא באמת שאתה לא שומע התבטאויות מצד בכירים ישראלים, ראש הממשלה, שרים, בנוגע לעימות האוקראיני-רוסי. נדמה לי שיש פה גם איזשהו רצון להגן על הקהילה היהודית, ובוודאי לא להסתבך במלחמת האינטרסים הזו, הגיאופוליטית, בין הרוסים לבין האוקראינים, עם האינטרסים שלנו, עם פוטין, שלא ימכור נשק לסורים, לחיזבאללה וכו'. אני לא אכנס לדברים המדיניים, למרות שזה אפשר, אבל אם השיקול הוא להגן על הקהילה, אז השיקול נכון. אוקיי. תודה רבה. תודה.